אז בעזרת השם נעשה ונצליח, עם הרב דינר שליטה, הרב קמחי, בעזרת השם שתי מילים. כן, כן, בעזרת השם אנחנו ממש בשמחה גדולה, שיש לנו זכות ללמוד הלכות פסח עם הרב מרחוק, ממקסיקו, מכל המקומות, זה זכות גדול בשבילנו, ממש אין לנו מילים, ולא צריך עוד מילים, רק להתחיל. תודה רבה, הרב, ממש אין לנו ברכות לתת. רק להוסיף שיש זמן לשאלות, זה בסוף. מה שאתם רוצים יכולים לשאול, אבל בסוף, תודה. ערב טוב לכל הידידיי וחבריי. מקווים שכולם מרגישים טוב, כולם במקסיקו או בארגנטינה או בברזיל, ואם זה באיטליה או בזה, בכל מקום, בטורונטו, שכולם יגישו טוב. השנה תשפ"א, יש לנו מיוחד שכבר 13 שנה לא היה לנו, כזה שפסח חל במויצוי שבס, ולכן יש דינים מיוחדים שנוגע לימים אלו. דבר ראשון, בשבת זו, זה שבת פרשס ויקרא, בדרך כלל זה לא שבס הגודל, אבל אומר המשנה ברורה, אומר האיקה של שבס הגודל זה לדעת הלכות. אם יגידו כל הלכות ערב פסח ממש, זה כבר מאוחר, ולכן השנה בכל מקום אנשים כבר אומרים את הדרשות בשבת זו, כדי שידעו הלכות. יש אפילו מקומות, אני לא יודע אם אתם יודעים, שבמנהג אשכנז יש אפילו פיוטים שמוסיפים בשבת בבוקר, וזה, יש כאילו שעושים את זה בשבת זו, למה שכל הפיוטים כתוב שם הרבה הלכות של הלכות פסח. בערב פסח זה כבר מאוחר להגיד הלכות אלו, ולכן יש כאלו שאפילו מקדימים את הלכות לשבת זו. עכשיו, דבר ראשון, יום חמישי זה יוד בייס, כל שנה ערב פסח יש תענית לבחורים. למה יש תענית לבחורים? מה הבחורים עושים? מה קשור? התשובה הוא שליל הסדר, ליל פסח, היה מקס בחוירויס. ובמצרים הבחורים היו צעמים שחס ושלום שהם לא ימותו במקס בחוירויס. ולכן הם צמו. אז כל שנה כולם יודעים שבכל בית הכנסת, אפילו בארגנטינה, או בברזיל, או במקסיקו, כל מקום, ערב פסח, עושים סיום. אבל השנה, ערב פסח, זה שבס קודש. על שבס קודש, אסור לעצום. אז מתי? לפני כן. אז למה לא ביום שישי, שלכתחילה אנחנו לא עושים תענית ביום שישי, אם לא צריך. היות שכבר מקדימים את התענית ליום שישי, אז כבר מקדימים אותו למתי? ליום חמישי.
יום חמישי, עושים את התנורים, ולכן בכל מקום, יום חמישי בבוקר, עושים את, את הסיום בבית הכנסת. יש רק להוסיף בשביל הלומדים, זה לא פשוט, מה יעזור לעשות סיום ביום חמישי? הרי מי שלא צם ביום חמישי, שהוא יצום ביום שישי. בתנס עשר כתוב, מי שלא צם, כשיש פורים חל ביום ראשון, במוצאי שבת, ביום ראשון מוצאי שבת, אז עושים תנס עשר, וביום חמישי כתוב, מי שלא צם ביום חמישי, הוא צריך לצום יום שישי. אז אם כן, לכאורה, השנה מי שעושה תענית ביום חמישי, שיצאו ביום שישי, התשובה הוא, היות שכל התענית של הבחורים, זה רק מיניק, זה לא טיינס מעיק הדין, ולכן אם מי שיש לו פטור ביום חמישי, אז במילא הוא לא צריך לצום ביום שישי. אבל יש כאילו, רבינו חיים, קניאבסקי שליטה, ביום חמישי הוא עושה סיום השס, סיום השס, ביום חמישי, וביום שישי בבוקר, הוא כבר עושה סיום על עוד מסכתה. מי יודע על איזה מסכתה רב חיים מתחיל ביום חמישי, וגומר אותו יום שישי בבוקר? מי יכול לדעת? נו מי, נו, מה, איזה מסכתה? אתם מציעים שאפשר חמש דף מגיל ל-30 דף איזה לא שומעים? עכשיו כן, אבל היה הפסקה של... לא שמענו איזה מסכת, לא שמענו. איזה מסכת בן אדם היה בוחר ללמוד מיום חמישי ליום שישי? אני הייתי בוחר מסכת קטנה כמו הוריות 13 דף, או חגיגה 25 דף, או מגיל 30 דף. איזה מסכס, מי יודע איזה מסכס רב חיים, רבינו חיים קניאבסקי בוחר? מי יכול לדעת? נו, מה אתם אומרים? רב חיים בחר מסכס בובה בסרה, 170 דף. אתם שומעים? 176 דף. וואי, שאלו אותו, רבינו, יש מסכדות יותר קטנות מזה, למה רבינו בוחר דווקא מסכת זו? ענה רבינו, אני רוצה לראות אם אני יכול לגמור אותו ביום אחד. שומע? שומע? איי, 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 איי. על קופונים, רבינו חיים ברסטייפלה באמת עשו סיום גם יום חמישי וגם יום שישי. אנחנו לא צריכים, המיניג הוא שאם ביום חמישי יש סיום, הוא כבר לא צריך לעשות. עכשיו, כל אחד יש לו חמץ שהוא רוצה למכור אצל הרב. כן? כל שנה הולכים לרב בערב פסח. השנה, ערב פסח זה שבס, צריכים למכור את החמץ כבר ביום שישי, ביום שישי, שזה יוד ג' לא יוד ד', זה יוד ג'. מתי מוכרים את החמץ? מתי מוכרים את החמץ ביוד ג'? כתוב שלכתחילה שימכרו אותו בבוקר. למה בבוקר? בעצם אפשר למכור את החמץ לגוי כל היום. למה כל היום? שכל יום שישי זה עדיין מותר, זה עדיין מותר.
רק מה? שאנחנו מפחדים שאם השנה, אם השנה ימכרו את החמץ אחרי צהריים, גם שנה הבאה, גם כן אנשים יבואו לרב ערב פסח אחר הצהריים, ואז זה כבר מאוחר, זה כבר אחרי זמן איסו. ולכן גם השנה אנחנו מה? גם השנה אנחנו עושים מכירת חמץ בבוקר. אנחנו עושים מכירת חמץ בבוקר, ביום שישי בבוקר, כמו כל השנים. האמת שאני זוכר לפני כ-20 שנה, שפעם הייתי באנגליה, או 30 שנה זה היה, אצל אובי מוירי זה צל, שהוא היה רב שם, הוא מכר חמץ, ויהודי אחד הגיע ערב פסח, אחרי צהריים נמכור את החמץ. אוי ואבוי. אמר לו אובי מוירי, עכשיו אתה בא אחרי צהריים? אז הוא אומר, כן, שנה שעברה גם כן, באתי אחרי צהריים, או מכרתם לי את החמץ. אז מה אובי מוירי אמר לו? מה היה שנה שעברה? היה ערב פסח שחל בשבס, ולכן בדיעבד אפשר למכור אחרי צהריים. אבל השנה שזה ערב פסח רגיל, אי אפשר למכור. ואז אני זוכר, אנחנו היינו ילדים קטנים, לקחנו, היה ארגז שלם של וויסקי. אתם יודעים מה זה וויסקי? איך אומרים וויסקי ב... הם אומרים, יודעים מה זה וויסקי, נכון? אני רואה על הפנים שלו, הוא רק חושב על הוויסקי, הוא כבר נהנה. אז אני זוכר, אז לקחו כל הארגז של וויסקי, ושפכנו אותו בתוך הקל הקרקע. למה? ולכן לכתחילה, השנה, צריכים גם כן למכור את החמץ עד יום שישי בבוקר, כדי, כמו כל שער שנים, בשעה סתחק, מישהו יבוא מאוחר, נמכור לו. אבל לכתחילה, אנחנו עושים יום שישי בבוקר. עכשיו, בדיקת חמץ, כל שנה, בדיקת חמץ, איזה יום אנחנו עושים? ליל, יודלת, משנה ראשון, משנה ראשון במסכת סוכים, אויר לרבו אוסו, בוידקין את החומץ לאויר הנר, מתי עושים בדיקת חמץ? בליל יודלת. מה קורה בן אדם שנוסע מהבית כמה ימים לפני פסח? הוא גם צריך לעשות בדיקת חמץ. אבל הוא לא מברך. למה? הברכה זה רק בליל י"ד. השנה, הגם שאנחנו בודקים בליל י"ג, גם כן מברכים. למה? שחזל תקנו השנה, זה הזמן שחזל תקנו בדיקת חמץ, זה פעם היחיד שמי ש... בודק בליל יול גימל, הוא גם מברך על ביור חומץ בשעת הבדיקה. למה? שזה את כל עשה חזר. מה קורה בן אדם ששכח לדוק? הוא לא תפס, הוא יודע שפסח רק מוצא שבס. הוא שכח לבדוק מתי? הוא שכח לבדוק בליל שישי, השנה צריכים לבדוק בליל שישי. אז מה הוא יעשה? הוא יבדוק יום שישי בבוקר. יום שישי בבוקר, יעשה בדיקת חמץ, עם ברכה. מה קורה אם בליל, שבס, ליל
בשבת נזכר לו שלא בדקתי חמץ. מה אני אעשה עכשיו? זה כבר ליל שבת קודש. נו, הוא יכול להליק נר לבדיקת חמץ? לא, חס ושלום. צור. האם הוא יכול להגיד לגוי להליק נר? מחלוקת. יש כאילו שמקילים, להלוך לא מקילים. לא, אל תגיד לגוי לעשות רק מה שהוא יעשה בדיקת חמץ בלי נר. אבל עם ברכה, למה עם ברכה? זה עדיין לפני הזמן. הוא יחפש את החמץ, ומה הוא יעשה בימצא את החמץ? יכול לסחוף אותו? לא יכול לסחוף, זה שבס קוידש. מה הוא יעשה? ייקח כל החמץ, ישים אותו בתוך שקית, אז אם הוא יכול לזרוק או להפקיר אותו, אם יכול לזרוק אותו מחוץ לרשות שלו, למקום בחוץ, זה הכי טוב. זה רק אם יש עירוב, יש עירוב ב... יש מקומות שאם יש עירוב אפשר, אם אין עירוב, אומר הגאון רבי גשב, זה טל, שישים את, את השקית, איפה? בתוך הפח אשפה. הוא יפקיר, מפקיר את החמץ, ישים אותו בתוך הפח אשפה של הבניין שלו, הוא לא יכול לצאת מחוץ לבניין, בתוך הפח אשפה של הבניין שלו, ומה? ואז זה כאילו, זה לא שלו, אין חשש, למה אין חשש שביובו לא אוכלוי? מהפח, מי אוכל מהפח? לא אוכלים מהפח, ואז זה משהו, זה משהו יכול לעשות. זה הכל אם הוא לא עשה בדיקת חומץ לפני. עכשיו. סקונה? זה שבת בבוקר. עכשיו, בערב שבת, לפני שבת, מה בן אדם, שריף אז חמץ. מתי שורפים את החמץ? שורפים את החמץ גם כן ביום שישי. יום שישי עושים שריפת חמץ, כן? עושים את האש, זורקים אותו, אבל מה? לכתחילה יום שישי בבוקר. יום שישי בבוקר עושים את השריפת חמץ, ואז למה בבוקר? בעצם הייתי יכול לעשות את זה אחרי צהריים. התשובה הוא שלמה, שלא יבוא שער שנים גם כן חס ושולם לעשות אחרי צהריים. לכתחילה עושים שריפת חמץ בבוקר, אבל כל שנה אחרי שריפת חמץ אנחנו אומרים כל חמירו וחמיו, כמו שכתוב בסידור. השנה עושים שריפת חמץ, אבל לא אומרים כל חמירו. למה לא? שאנחנו עדיין אוכלים חמץ כל היום שישי, ליל שבת עד שבת בבוקר. אז אי אפשר להגיד כל חמירו. אבל רק מצווה שריפת חמץ, זה מה שעושים בערב שבת בבוקר, מצווה שריפת חמץ. עכשיו, מה כל שנה בערב פסח, בן אדם רוצה להסתפר? מותר להסתפר ערב פסח? מה אתם אומרים? מותר להסתפר ערב פסח? רק עד מתי? עד חצות. עד חצות. עד חצות. אחרי חצות, אסור להסתפר. למה? למה? יש שתי טעמים. יש כאילו אומרים כדי שלא יבוא לעשות, לשכח לעשות ביר חומץ. העיקר טעם הוא בגלל זה זמן של קורבן פסח. ערב פסח מחצות ואילך, אנחנו עושים מה? קורבן פסח. השנה ביום שישי, זה לא זמן של קורבן פסח, למה לא? מתי השנה מקריבים קורבן פסח? באיזה יום? בשבת. שומע רב קמחי בשבת. בשבת. אז אם כן, יום שישי זה לא זמן של קורבן פסח, זה אביר הלוכה,
בסימן טוב סמכס הוא נויטה, הוא מסתפק בזה, והוא נויטה להגיד שאין איסר מלוכה ביום שישי. ביום שישי אפשר כל היום לעשות מלוכה, להסתפק, יש עניין גם עוד פעם לעשות בבוקר משום שער שנים, אבל מעיקר הדין אפשר גם כן יום שישי אחרי צהריים להסתפר, לגזור סיפורניים, אחרי למה בלעד היום זה לא ערב פסח, ערב פסח זה רק מחה, רק מחה. עכשיו, מה קורה מי שיש לו שיניים תותבות? איך אומרים שיניים תותבות? דיינטס פוסטיסו, דיינטס פוסטיסו, כן? או באנגלית, false teeth. מה השאלה? השאלה הוא, כשבפסח משתמשים באותם שיניים שבכל השנה, נכון? כל השנה אוכלים עם השיניים חמץ, חמץ חם. אם אחד משתמש בסכום חמץ, הוא לא יכול להשתמש עם הסכין ומזלג וכפית מחמץ לפסח. נכון? זה חומץ. עושים הגלה. מה זה הגלה? שמים אותו בתוך מים חמים. מים השיניים? האם צריכים לקחת קומקום חשמל עם מים חמים? ולשפוך אותו בתוך הפה, לא צריך, ברוך השם לא צריך, לא. אבל מי שיש לו שיניים תותבות, פיינטי שמוצ'ה, שמוצ'קה, כן? מי שיש לו, אז מיום שישי בבוקר, שלא יאכל עם זה חמץ חם. עוד פעם, חמץ הוא יכול לאכול, אבל חם יכול, לא חמץ חם, למה אנחנו לא רוצים שיהיה בליעה על השיניים חמץ חם, או מי שיש לו סתימות, מה זה, איך אומרים סתימות? בתוך הצדיק, סתימות. קריאס. קפרוגס. פדורס. טפדורס. מה זה טפדורס? סתימות. סתימות. אז יש הרי מתכס בתוך הפה. אם כן, מיום שישי בבוקר לכתחילה שלא יאכל, מה לא יאכל? שלא יאכל חמץ חם. למה? אנחנו רוצים שעד שבת בבוקר כבר עבר 24 שעות עם חומץ חם, כדי שיהיה בלי אינוי בין יוימוי, אינוי בין יוימוי, כשמגיע לחמץ. עכשיו, בערב פסח, יש הרבה דברים ללילה סדר, שצריכים להכין לפני שבת. יש הרבה דברים שצריכים להכין לפני שבת. יש הרבה דברים לפני, למה? שאי אפשר לעשות ביום טוב, למושל. לא בשבת ולא ביום טוב. למושל, להפריש חלה, עושים חלה, נכון? עם מצות. אם יש מצות, יש מצות, צריכים להפריש חלה מהמצות, מהמצות. אז אם כן, לא לשכוח לכתחילה להפריש חלה מהמצות לפני שבת. בחוץ לארץ יש כולה. מה יהיה שמערב קמחי מגיע יהודי ליל פסח ואומר, שכחתי להפריש חלה מהמצות. מה אומרים לו?
בחוץ לארץ, הוא יכול לאכול, לאכול ממה מהמצה, ואחרי זה להפריש חלב. אבל זה רק ממצות שעשוי בחוץ לארץ. יש כאלו שמביאים מצות מאיפה? מארץ ישראל, כל המצות. יש לי שאלה עליכם. שני אנשים שואלים לי לסדר, שכחתי להפריש חלה. לאחד מהם אומרים, אתה מותר לאכול? בינתיים, והשני אסור לאכול. למה? אלו שעשו המצות בארגנטינה, אם עשו המצות במקסיקו, או בפנמה, או בברזיל, זה חלס חוץ לארץ. חלס חוץ לארץ, שם מותר מה? לאכול? ומשאירים קצת לאחרי יום טף, ומוכלים. אבל אם המצות הביאו מארץ ישראל, אם הביאו אותו מצרול, שני אנשים, אותם מצות שהביאו מפה, על חלס את ישראל מעדין, אסור לאכול לפני הפרוש, אז אסור לאכול אותו, ולא לשכוח להפריש חלה לפני שבס. אנחנו נוהגים בליל הסדר, יש זרוע ששמים על הקערה של ליל הסדר, סוליצליה, זכר למה? זכר לקורבן פסח. יש זרוע, סולים אותו. אומר המשנה ברורה, הזה אסור לכתחילה לצלות בפסח עצמו. למה? זה רק לזכר. זה צריכים לכתחילה לצלות, מתי? לפני שבת ביום שישי. מי ששכח לצלות הזרוע ביום שישי, אומר החופץ חיים, הוא יכול לצלות אותו ביום טף, ביום טף מותר, אבל בתנאי שהוא גם אוכל. אם הוא אוכל גם, כי הוא אוכל אותו מחר בבוקר, בלילה לא אוכלים אותו. למה לא אוכלים אותו בלילה? זה צלי. אנחנו לא אוכלים צלי בלילה, שזה לא נראה כאילו חס ושולם, אנחנו אוכלים את הקורבן פסח, את הקורבן פסח. אבל בבוקר, שאנחנו נאכל אותו ביום טף, לצלות ביום טף זה מותר. אז לא לשכוח לפני יום טף, לפני שבס, לעשות, לצלות הזרוע. עוד דבר, לבדוק הקרפס. הקרפס והחסה, זה צריכים לבדוק מתולועים, נכון? מה עושים? שמים אותו בתוך מים וסבון ורוחצים אותו טוב, זה לכתחילה צריכים לעשות לפני יום טף. למה? זה הכל לפני שבס, בגלל שביום טף זה שיילה של בוירה, זה לא מיד. במילה לכתחילה צריכים לבדוק את החסה ולחוץ אותו לפני שבס. אבל מה? יש בעיה. אם אני עושה את החסה לפני שבס, עד לילה הסדר זה מתייבש. אם זה יבש, אז גם לא טוב. אז יש כאלו שרוצים להשאיר אותם בתוך מים כל השבת. גם זה לא טוב, למה לא? אם כובוש כמבושל, אז מורה לכתחילה גם לא טוב. מה צריכים לעשות? שיכין אותו מערב שבת, ישים אותו בתוך שקית, וישים את השקית בתוך המקרר. בתוך המקרר, אז מה? אז זה נשמר טרי עד מוצאי שבת לליל הסדר. ובפרט בחוץ לארץ, יש שני סטורים, אז זה צריך להחזיק עוד יותר זמן, צריך להחזיק זמן עד מתי? עד יום ראשון בלילה. עוד דבר, אנחנו נוהגים בליל הסדר, שטובלים הקרפס, במה טובלים הקרפס? במי מלח. אומר המשנה ברורה, להכין מי מלח בשבס אסור. למה אסור להכין מי מלח בשבס? למה? זה נראה, מה זה נראה? כמעבד. כאילו אני מכין מים לאבד אורות. אסור להכין מי מלח בשבס. או יום טף, אומר המשתבור אליך תחילה, לעשות לפני כן. לא יצא שכחתי להכין מי מלח לפני כן,
אז מה יצא? שעשים רק קצת מלח. אם זה רק קצת מלח, אז זה לא נורא, זה לא נראה מעבד, זה רק אם זה חזק, חזק, חזק. המאה המשלבור, אם זה רק קצת מלח, זה לא נורא, זה בדיעבד אפשר לעשות את זה בלילה הסדר. אחרי זה, מה? כמה, לא, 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 כמה מלח, כמה מלח תוך המים, אם זה עד, המשמור כתב עד שליש מלח, עד שליש מלח, עד שליש, אנחנו תמיד עושים קטן, למה, כמה אנחנו עושים כוס, כוס אחד, ולא עשו. חרויסס, הוא חרויסס, גם להתחיל להכין לפני שבת, למה, מה הבעיה חרויסס? אז מצד לי שאין לי בעיה, למה אין בעיה מצד לי ש? לישה ביום טוב מותה, מותה ביום טוב לעשות לישה, אבל מה? צריכים לטחון את האגוזים. לטחון אגוזים ביום טוב צריכים שינוי, זה לא פשוט איך לטחון. במילא עדיף לעשות את החרויסס לפני כן, כדי לא להיכנס לשאלה של תויכת. גם להכין הנרות, דבר גדול מאוד, הנרות, מויצה שבס, צריכים להדליק נרות, נרות יום טף. אז יש כאילו שהם מחממים את הנרות ומביקים אותו, תוכבים אותו בתוך הפעמות. זה כתוב לא לעשות. למה זה ממריח? ממריח, אומר משמור, לא לעשות. אבל הכי טוב, היום יש הקוסיות של זכוכית, עם נעירות בפנים, כן? זה הכי טוב. ומילא, ליל שבס אני משתמש פה זה. אחרי זה מה? אני, יש צ'וצ'יק בפנים, כדי מתכת בפנים. לכתחילה, אם אפשר להוציא אותו, כלח היד עדיף, עם איזה ידית, עם איזה, כן, ידית של קפית או משהו, או בשעה סצחק, שאני, אין לי עצה אחרת, רק עם האצבע, אומר בעל שבט הלוי זה צר, גם זה מותר. למה זה מותר? בגלל זה צורך יום טוב. אור, אור זה כמו אוכל נפש. אור זה אוכל נפש, טלטול מוקצה. לא אוכל נפש, מותר. ממילא בשעה סתך, גם עם האצבע, גם כן מותר לא להוציא אותו. אוח, גם יש נידון, יש כאילו, של מורויר, הם אוכלים אחרים, חרים. אז מתי תוך אני עושים את החין הזה? אם יש כאילו שתמיד עשו את זה ביום טף, שישי חזק חזק. יש כאילו שאומרו, אם עושים את זה לפני שבס, אז זה כבר לא חזק, זה כבר לא חריף. אז כל הטעם של החין יוצא. אבל היום יש לנו שקיות, אין בעיה שעשו את החין מערב שבס, ישים אותו בתוך שקית, סוגרים את השקית, ואז החין יישאר חזק עד לילה הסדר א', וגם לילה הסדר בייס, בשתי הסתורים. זה הכנה לפני שבס לצורך הסדר. עכשיו, נמשיך. בליל שבס, יש כאילו שיש להם בגד מיוחד ליום טף. מתי לובשים את הבגדי יום טף? אז לכתחילה כתוב שילבשו הבגדי יום טף כבר ליל שבס. למה ליל שבס? זה לא כבד, לא כבוד לשבס. שבס, יש לי בגד יפה, אחרי שבס, שלום, עכשיו משהו טיפ-טופ, עכשיו טיפ-טופ. זה לא כובד של שבס ללבוש, כן, אבל זה לא כובד, לא, זה לא כובד, ולכן כתוב לכתחילה, שילבשו בגדי יום תקווה לפני, אלו של, יש כאלו של, יש להם פרקים, פרק ליום תקווה, הם כבר לובשים את זה, כבר בליל יום, בליל שבס, כדי לא לבייש את השבס
יש כאילו, אם זה לא ניכר כל כך במילא, ואילו שיש, אם זה ניכר שם מיוחד, גם חליפה, שיעשו, יש כאילו שיש עניבה מיוחד, שעשו את זה מתי? לחצריל יעשו את זה בליל, בליל שבס. עכשיו, יש לנו בעיה גדולה. מה הבעיה גדולה? רוב האנשים בשבס אוכלים כבר אוכל של פסח. כל הכלים של פסח, כל הסירים של פסח, זה מעין אוילום, הבו, הזה, לא יודע, כל אחד יחשוב מה שהוא רוצה, כן? אבל יש לנו בעיה, שאפילו אנחנו אוכלים אוכל של פסח, אנחנו חייבים לאכול סעודה, לחם. אנחנו לא יכולים לאכול מצה, ערב פסח אסור לאכול מצה, בבוקר בוודאי, אפילו בלילה, לכתחיל לא. אז אנחנו חייבים לאכול מה? חלות, חמץ. איפה אנחנו אוכלים את החמץ? בתוך הסלון, עם כל האוכל של פסח, יש לנו בעיה, לא אוכל. שבכל הלילויס אונו אוכלים חומץ ומצה. אבל אי אפשר לאכול חמץ עם הכלים של הפסח. אז מה עושים? אז רוב האנשים אוכלים, נגיד בסלון, אוכלים כבר עם הכלים של הפסח. קידוש, הם עושים קידוש, הם עושים במרפסת מן הצד, שם עושים קידוש, אוכלים לחם, כזייס, לחתחילה כביצה, לחתחילה כביצה, סודה שבס, לחתחילה. ואחרי זה, עוברים לסלון, ואוכלים מה? לקריא פסח. יפה. אז אוכלים, הוא אוכל כמה חלה שהוא רוצה, אחרי שהוא גומר את החלה, הוא עובר, ממשיך את הסודה. הוא ממשיך את הסודה. אז אם רואים המקום שאתה עושה קידוש לשם, ודאי, ודאי טוב. אפילו אתה לא רואה, היות שזה באותו בייס, ומה, ודעתו לאכול פה, להמשיך שם, יכול להמשיך לאכול בסלון. השאלה רק, מה קורה בברכת המזון? איפה מברכים ברכת המזון? מה הדין, כתוב בשולחן ערוך, שמחד אוכל במקום אחד, ודעתו להמשיך במקום שני, הוא יכול להמשיך שם וגם לברך שם ברכת המזון, אבל יש תנאי אחד, מה התנאי אחד? הוא יכול לאכול לחם, והמשלבור אומר אפילו משהו, לא חייב אפילו כזית, אפילו משהו לחם, גם טוב. פה הוא לא אוכל שום לחם שם, למה? בגלל שהכל פסח נכנס לשולם, הוא לא רוצה להביא שם חומץ. אז מה עושים? זה אחד משני דברים. אז אמר רבינו ניסים קרלת לצל, אז הוא אמר, זה תלוי. אם המקום הזה שאני אוכל לקלי פסח, רואים את המקום שעשיתי קידוש, אפילו זה חדר אחר, אבל אני רואה אותו, אז זה כאילו זה אותו מקום. ואז מספיק מה? הוא יכול לעשות שם ברך ברכת המזון, וזה נחשב אותו מקום שהוא גם אכל המויצי וגם ברכת המזון. אבל יש כאילו שלא רואים, עושים באיזו מרפסת מן הצד, אז בחי גבנה אין נוכנם, לכתחיל אם לא אכל פה לחם, לכתחיל הוא צריך לעשות מה? לברכת המזון, שיחזור לשם, לעשות ברכת המזון באותו מקום שהוא אכל, את הלחם. אז אומר ידידינו הרב בנשטיין, מה שם פרטי שכחתי, רב אברום לי בנשטיין, אומר עיצה, עיצה מאוד יפה, אומר רב אברום לי בנשטיין, ממקסיקו, מארגנטינה, סליחה מארגנטינה, אז אומר עיצה, שכשאוכלים חלה, במרפסת לכתחילה, שישאיר קצת חלה בתוך הפה, ולפני הביס האחרון, הוא עובר לסלון, ואז
הוא נמצא בתוך הסלון, והוא בולע את החלה משהו בתוך הסלון, אז מה יוצא לפי זה? יוצא לפי זה שהוא גם אכל משהו חלה בתוך הסלון, ואז הוא יכול לברך שם. אבל זה רק טוב אם זה אנשים מבוגרים. אם זה ילדים קטנים, לא כדאי, למה הם רק יעשו ככה על כל הכלי פסח, אז יהיה לו בלגן, זה לא כדאי לעשות. נכון. עכשיו השאלה, היה שאלה מעניין מאוד, מה קורה? בן אדם, הוא השאיר שתי חלות, אז ליל שבס יש לו לחם משנה. שבס בבוקר, הוא שכח, יש לו רק חלה אחת, הוא צריך לחם משנה. האם הוא יכול לקחת מצה, או לצרף אותו ללחם משנה בשבס בבוקר? חלה ומצה. אוי, אסור לאכול את המצה. האם זה טוב ללחם משנה? שאלו את החזון איש, מורן החזון איש, או, הגם שאסור לי לאכול את המצה, אסור לאכול מצה, אבל היות שזה ראוי לקטנים, ילד דריותה, במילה זה אוכל, היות שזה ראוי לקטנים, יש על זה שם אוכל, הוא יכול לצרף אותו ללחם משנה, אבל, אומר הפרי מגודים, זה רק אם זה מצה של כל הפסח. לא יוצאו איזה מצה של לילה סיידה. המצה של לילה סיידה, זה ודאי אני לא ייתן אפילו לילד, למה לא? או, אני צריך, לא, אני צריך אותו. הוא שילם 50 שקל על כל מצה, הוא לא ייתן את זה לילד, הוא עוד מקפיד על זה. אם כן, אומר פרימו גודים, יכול להיות שהמצה הזה אפילו הוא מוקצה בשבת, שומע? היות שהוא מאוד מקפיד לא לאכול אותו. אומר פרימו גודים. אז אם זה מצות של לילה סדר, לא להשתמש בזה. אבל אם זה מצות של שעה ימי הפסח, שלושה ימים, זה לא אכפת לו לתת לילד גם בשבת, אז בזה, אם אין לו חלות, הוא יכול מה? הוא יכול לצרף את זה ללחם משנה בליל שבס או בשבס בבוקר. אבל שלא ייגע, שלא ייגע אחד לשני, כן, נוגע אחד לשני. אפילו תוך שקית יכול להיות. הוא שקית וזה נכון. כן, אבל זה רק יחד אם באמת אני מוכן לאכול אותו, אם אני מקפיד בשום פנים לא אוכל אותו, אז זה לא יעזור. נכסינו, אז זה חומר, הם אוכלים את זה, זה חומר. עכשיו ככה, בשבס בבוקר, עכשיו שבס מאוד חשוב, שבס בבוקר, מותר לי, אני לא יודע את הזמנים בארגנטינה, אבל פה עד 10 או במקסיקו, או בפנמה, כן? או בברזיל, כן? או באיטליה, או בצרפת, או בסידני ומלבורן, באנגלנד, לונדון, מנצ'סטר, וגייטסט, כל אחד בזמן שלו, כאן זה בעשר ועשרה כבר אסור לאכול חמץ. בשבס בבוקר, עשר ועשרה, אסור לאכול חמץ. אז מה עושים? אז אנחנו מתפללים מוקדם בבוקר, ובאים הביתה, אוכלים סעודה עם קצת דגים קצת, אומר הגאון רב אלישיב, לא לאכול מדי הרבה בסעודה ראשונה, בן אדם כבר מלא וגדוש, אז הוא אוכל את הסעודה שני בלי תיאבון, זה לא כובד שבס. שאוכל נגיד דגים בסעודה ראשונה, מברך ברכת המזון, אחרי ברכת המזון הוא מחכה, לכתחיל החזון איש שהיה מחכה בערך חצי שעה, ואז הוא יצא מהמקום, לא יישאר באותו מקום, יצא ויסדר, יסתובב קצת, ואז אחרי חצי שעה הוא עושה את הסעודה השני.
אחרי חצי שעה, אז סעודה שני, אז יש, אז מה הוא מתחיל? הוא מתחיל לסעודה שני. מה הוא מתחיל? הוא נוטל ידיים, ואוכל כזייס או כביצה של חלה, ואז לפני הזמן עשה, אבל הסעודה עצמו, שער הסעודה, זה הכל אוכל של פסח. זה יכול להמשיך אפילו לאח הזמן. שאלו את הגון רבל ישב זצר, שאלו אותו ואמרו לו, מה נפשך, אם אחרי הזמן אסור לי לאכול לחם, כתוב בשלוח לאוך, בן אדם עושה סעודה, וסיליק יודוי מן הפס, ועכשיו אני כבר לא אוכל לחם, כתוב בשלוח לאוך, אז זה כבר לא טוב להפס, אם זה לא יטוף על הפס, הוא חייב לברך על זה. אדמה על התפוח האדמה, שהכל על הבשר, הוא חייב לברך. אז מה יעזור? אומר הגון רבל ישב, לא. סילק יוד מן הפס זה רק, זה סוג אוכל שאין דרך. זה אוכל שלא אוכלים עם פס. זה נחשב סילק יוד מן הפס, ואז באמת הוא חייב לברך על כל מה שהוא אוכל. פה הוא אוכל את הצ'ולנט, הצ'ולנט של פסח עתיק הצ'ולנט, אם היה מוצא לו לאכול לחם, הוא היה אוכל לחם. רק האיסה לא נותן לו לאכול לחם, אבל מצד המציאוס, הוא היה אוכל לחם, כן? והוראיה, אם זה לא היה ערב פסח, הוא היה אוכל את הסעודה, ביחד עם לחם. אז זה לא נחשב סיליק יוד מן הפס. ולכן גם זה כמו, מה קורה בן אדם אוכל סעודה, ונגמר לו הלחם. נגמר לחם. אז זה לא סיליק יוד מן הפס. למה? אם היה לו לחם, היה אוכל אותו. רק מה? אין לו. אז פה זה כאילו נגמר הלחם. ולכן הוא יכול להמשיך כל הסעודה, אפילו לאחר הזמן, הוא ממשיך, והכל נחשב תופל ללחם, הוא לא צריך לברך על זה, הוא מעדין, והעיקר הוא לפני שהוא ממשיך לאכול, שנקה את השיניים. הוא צריך לקחת מברשת שיניים, ונקה, אומר רבינו ניסים קרלת לצר, מאוד להיזהר עם המברשת שיניים, שיש כאילו שעושים מברשת שיניים, אז יוצא דם. אם יוצא דם יש לו בעיה, אז אסור לעשות, לא סידם. מברשת רק לשחיטה, השיחים עדיף עם מברשת יבשה, לעשות ככה, לנקות שלא יישאר פירורים של חמץ בתוך הפה, כדי מה? כדי לנקות את הפה טוב אחר כך. יחשב שם. בסדר, אפשר עכשיו לפתוח את המיקרופון ולשאול הרבה מה שאתם רוצים. שלום הרב, תודה רבה על הכל. אני רציתי... לא שומעים, יוסף. סליחה, אני רציתי לשאול הרב, מישהו שיש לו כלב בבית, מה יכול לתת לו לאכול, איך עושים עם האוכל? מי שיש לו כלב בבית, אתה שואל, האם הכלב חייב לאכול כזית מצה? זה אתה לא שואל. הוא לא חייב כזית מצה, זה לא. אבל מרור, אפשר לתת לו מרור, כן. אבל לא, הוא לא חייב. האם הכלב חייב ארבע קויסויס? לא חייב ארבע קויסויס. אבל מה מותר? ליתן לו רק אוכל של פסח. מותר ליתן לו רק אוכל היות של כלב שלי. אסור לי ליתן לו שום אוכל של חמץ. שאוכל של חמץ זה אוסו בענוער. אפילו אני מוצא בפסח, אני מוצא איזה אוגה, או ביסקוויטו,
או פלאפלות, כן? או טאקוס, טאקוס. אסור לתן שום חמץ לבהמה, רק אוכל של אוכל שהוא לא חמץ. אוקיי, הרב, אני רוצה לשאול, אין לנו ברוך השם פה בבני ברק כלבים, אבל מסתום יש אנשים שמחוץ לארץ שיש להם כלבים, חתולים, כל מיני חיות, אולי אפשר לבקש מגוי, משכן שיש מלא שם, שהוא יאכיל את, את, את החיות, את הכלבים הזה, אפשר עם, עם האוכל שלו? או גם לא? גם זה אסור. אסור לי ליהנות, אם הגוי מאכיל באמא שלי, זה נחשב שאני נהנה מחמץ. אסור לתן לבהמות שלי שום חמץ במשך הפסח. אוקיי, אם יש עוד שאלות, אפשר לשאול עכשיו, אם לא, עוד מעט מסיימים. הרב, אני רציתי עוד לשאול. אם מוכרים גם את הכלב לגוי, גם את הכלב וגם את האוכל של הכלב, זה יהיה טוב? זה אפשר, זה אפשר. למכור את הכלב לגוי, עם האוכל, אבל להגיד לגוי, זה יש לך, תעשה מה שאתה רוצה, לא להגיד לו, תקפיד. אני מוכר לך את הכל, תעשה מה שאתה רוצה. אחרי פסח אנחנו נראה עוד הפעם. אז יוצא לפי זה שיש לגוי חברותה טוב לכל הפסח. יש שני כלבים ביחד. עוד שאלות? אז אם לא אפשר לסיים, עושים להודות לרב דינר. לא לשכוח עוד דבר, לא לשכוח להגיד כל חמירו לפני הזמן איסו. לפני, אחרי שגומרים לאכול, לפני זמן, סוף זמן, כל אחד אומר כל חמירו, זאת אומרת שאני מפקיר, אני מבטל, כל חמץ שיש לי. למה שיכול להיות שבן אדם שכח שיש לו חמץ באיזה מקום, אז כל חמץ שיש לו הוא מבטל, הוא מפקיר, שהיא כמו אפר ארץ. גם אומרים בדרך כלל לזרוק את הפירורים בשבת אחרי הסעודה לאסלה, נכון? זה גם עצה טובה. זה נכון. כל מה שנשאר מהחמץ שיזרוק לתוך הבית, בית הכובד, תוך האסלה, כדי שלא יישאר שום חומץ בביתו. וגם שמעתי שטוב לאכול, במרפא עושים כאילו שטוב לאכול בתוך שקית ניילון, וגם טוב, לא, שלא יפזר את כל הפירורים. לא יפזר כל הפירורים על המרפסת, נכון, נכון, חשוב מאוד, חשוב מאוד. כן, יש עוד שאלות? לא, אנחנו מסיימים, רוצים לברך ולהודות לרבי נשליטה, זכינו לשמוע אותו, ולהודות גם לרב קמחי שם במקסיקו, ולכולם שהשתתפו פה, אם הרב רוצה להגיד עוד כמה מילים, אנחנו מסיימים, תודה רבה. בסוף הגודל של פסח, אנחנו אומרים, איך מי יודע, איך עוד אני יודע, נכון? שתיים מי יודע? אני יודע שתיים, שני לוחות. מי יודע ארבע? ארבע אמהות. שישו, מה כל המשחק הזה? מה, אתה יודע? אני יודע. אתה יודע? לא יודע. מה? מונש, אם הוא רוצה להגיד לנו, הבעל הגוד רוצה שיגיד סתם רשימה. 13 מידות, 12 שבטים, 11 כוכבים, 10 שבטים וזהו, למה? עשרת הדברות. כן? כן, זה עוד? אנחנו אומרים, מה צריך כל ה... מי יודע? אתה יודע.
שמעתי פעם מאובי מוירי זצ"ל בלילה הסדר, הוא אמר, נפלא מאוד, נפלא מאוד. הוא אמר ככה, שואלים ילד, אני אגיד לך מספר, ואתה תגיד לי מה בא לראש שלך עם המספר הזה. נו, 5. אומר הילד, 5? אתמול קיבלתי מאבא שלי 5 סוכריות. 7. 7. קיבלתי מסבתא 7 שוקולדות. מה בא לראש שלך? 10. קיבלתי 10 פליקים מהרבה בשבוע שעבר. כן? כל מה שבא לראש. אומר בעל הגודל, לא. אתה צריך לחנך הילד שלך, כשאתה שואל אותו 5, הוא אומר לך 5 חום של תוירו. כשאתה שואל אותו מה זה 7, 7 ימי שבתו. מה זה 10? 10 הדיברות. אומר בעל הגודל, שזה בא ללמד אותך איך לחנך ילדים. לילה סיידה זה הלילה שמחנכים ילדים. הבעל יגיד לנו, תלמד, תחנך הילד שלך, שיחשוב תמיד מצווה, תוירה, הקודש ברוך הוא, איך עוד אבינו שבשמיים ובאורץ, תמיד לחשוב יידישקייט. איך עושים את זה באמת? איך באמת עושים את זה? התשובה הוא תלוי מה מדברים בשולחן שבת. אם בשולחן שבת מדברים תמיד יידישקייט, אז גם הרבה מדבר, גם הילד מדבר יידישקייט. כי כשהולכים לטיול עם הילד, מה מדברים? אם מדברים שטויות, אז נכנס לראש שטויות. אם מדברים תמיד מצווס, אז נכנס מצווס. זה הקשר פה. הלילה הזה זה זמן של ויגדתו לוינחו. הבעל הגודל מלמד אותנו איך ויגדתו לוינחו, תלמד אותו שתמיד הוא חושב על תוירה. השם יעזור. רק שנייה, שאלו מה אוכלים בסעודה שלישית. אולי כדאי לבדל את הסעודה השנייה ביום, בסעודה שלישית. מה לעשות בסעודה שלישית? שאלו מה אוכלים בסעודה שלישית, ככה שאלו. סעודה שלישית אחרי צהריים, מצה, אם בני ספרד אוכלים מצה עשירה. בני ספרד אוכלים מצה עשירה, זה אפשר לאכול אפילו אחרי צהריים, מצה עשירה. בני אשכנז שלא אוכלים מצה עשירה, אז אוכלים, אפשר לעשות בשר, דגים, פירות וירקות, אפשר לעשות, זה הכל אפשר לעשות. בזוהר כתוב, מה כתוב בזוהר? שבשבת זו, כשערב פסח אכל בשבת, איך רב שמעון בר יוחאי, איך הוא קיים סעודה שלישית, מה הוא עשה? בדברי תוירה. רב שמעון בר יוחאי, הוא קיים סעודה שלישית, בדברי תוירה. בארגנטינה ובמקסיקו, אנשים שמחים מאוד עם דברי תוירה. ובזה אפשר לצאת גם כן סעודה שלישית, כמו רב שמעון בר יוחאי. בשעה הדחק, שאין משהו, או בשר, דגים, פירות וירקות, או דברי תוירה. השם יעזור שכל אחד יצליח, ומקווים לפגוש כולם. אתם שומעים? אני מקווה לפגוש אתכם שבוע הבא, אנחנו נפגשים בירושלים עיר הקודש, עם מושיח. צריכים כבר להזמין עכשיו מקום בקום פסח. כולנו נעשה קום פסח אחד גדול, לכל ארגנטינה, לכל מקסיקו, או לפנמה, או לברזיל, כזה קורבן. שמן, שמנצ'יק,
וכולנו נשב ביחד בירושלים עיר הקודש, שיבונה בית המקדש במהרה ויומנו, ושאין חלקנו בסייר עושה אמן. אמן, הרב, ממש. אין לנו מילים להודות, שיהיה פסח קשה ושמח לכולנו, וממש אחד מהדברים שאני מקווה מאוד מאוד עם המשיח, לפגוש את הרב, בקרוב, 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 בזאת השם. שאלו אם אפשר לאכול גני דלך בסודה שישית. מצבולס. מצבולס, גני דלך אפשר. סודה שלישית, כן, זה אפשר, מצבולס, ואפילו מי שאוכל, או מי שעשירית לכתחילה לא, שלא יסווע בלילה, עד שעשירית, מי שעשירית, לא לאכול, לא יסווע בלילה, ואפילו מי שאוכל סיר שלם של קני דלך, והוא כבר נראה כמו קני דלך, אבל עדיין הברכה הוא רק מזוינס, היות שזה מבושל, זה לא כפי יסודה, אז הברכה רק מזוינס ולא המועצי. ועוד דבר אחרון, אוגה, שכמובן של אוגה, קמח מצה, אסור לאכול לא, אסור. רק אוגת שחקול, אוגת שחקול, כן, אוגת מזוינס לא. ושם שכל יחלם, שכולם יצאו, חג שמח. חג שמח.